שלום, רוני. קוראים לי מיגאל, אני טען במסיס באזור הדרום, והגיע אלינו... וואי, תראו כמה דבורים. הזוי. רוני? קיבלתי קריאה מניטאי לגבי פינוי של נחיל. הגעתי למקום, לי קוראים רוני, אני מפנה. כל הכבוד לניטאי שמצא אותי. אפשר לראות פה, בוא תתקרב. הנחיל התפרס חצי על הקרקע וחצי על העץ. זה נחיל בגודל בינוני, כמעט גדול. יש פה בערך בין 3,000 דבורים ל-4,000 דבורים. זאת הכמות. אנחנו נפנה אותם ונעביר אותם לכוורת שיוכלו לחיות. ברור שלא מדבירים דבר כזה. הרבה חבר'ה פה שאלו אותי כמה שאלות. אז קודם כל, אין להם מורפיום ואין שום דבר שממסטל אותם. מה שאני הולך לעשות זה לשאוב אותם לשואב מיוחד שהם לא ייפגעו. אני אכניס אותם לתוך כוורת עוד היום בלילה. מחר בבוקר הם כבר יתעוררו בכוורת החדשה שלהם, שתהיה הבית. כרגע הם נמצאים בשלב מעבר, הם הגיעו לפה רק היום בצהריים, אז אנחנו ניתן להם בית. אתה רואה את הדבורה על היד? אז היא לא עוקצת. עץ קלמנטינות, נכון? כן, כן. הן אוהבות קלמנטינות, תראה. איך זה שהן לא עוקצות? הן כן עוקצות. הן כן עוקצות? כן. למה הן מתפרצות ככה ביחד? הן אוהבות להיות ביחד. למה? הן אוהבות להיות ביחד. ילדים שהם ככה בקבוצה כזאת גדולה? פעמים הם הרבה. ולמה הם לא מורחות שאתה מגיע ב... I'm going to go to the next one.